שלום לכם, צופים יקרים, מה קורה? היום אנחנו בפרק שני של מפות במיינקראפט. והיום אני במפת רדסטון קטנה כזאת, נחמדה, שיש בה 10 שלבים, קוראים לה רדסטון פאזל או משהו כזה. נראה לי שכתוב פה, הנה, כן. רדסטון פאזל מאפ, כן, אז יאללה. אוקיי, אז אני שיחקתי בה פעם אחת. בואו נדליק פה. אז בעצם אנחנו צריכים ששניהם יתחברו ככה, שזה ידלק וידליק את הדלת. כן. עכשיו, יש לנו את המפסק הזה. נשאר אותו. ואת זה. אוקיי, דבר ראשון, בואו נעשה ככה. אבל אם נדליק את זה, זה יחס, אוקיי? אז מה אנחנו יכולים להדליק, אוקיי. עכשיו יש לנו פה סתם משהו נחמד. אם אתם תדליקו את שלושתם, זה לא יפעל. זה, אז מה? אוקיי, היה לי בקר. אוקיי, עכשיו אנחנו צריכים להעביר את ההוא לבלוק הדיימונד. אוקיי? אז אנחנו לוקחים את הפיסטון הזה פה. ככה. את זה אנחנו ניקח. פה. ניקח את זה. ואת זה למטה. אוקיי, עכשיו בואו ניקח את כל הדברים האלה, כי אנחנו נצטרך אותם. טוב, לא בכולם, אבל יאללה, בואו ניקח. אז בואו נשים רדסטון, נדליק את זה, עכשיו, מה שקורה פה בעצם, זהו. אוקיי, עכשיו אני צריך לעדכן, הנה. לא משנה, קיצור. לא. מתתי עם כל הדברים. מקום מרושע. לא מאמין. אוקיי, פה אנחנו צריכים מים בשביל לנטרל פה את כל זה. אוקיי, זה לא יהיה, אנחנו חייבים מים. אוקיי, אז יש לנו פיקקס. רגע, אנחנו נכתוב את האיירון פה. 3 איירון. קול 1. ואנחנו נחמם את כל האיירון הזה שלנו. ואני אחזור לכם כשהקול יסתיים להתחמם. כן. אוקיי, חזרתי אליכם והאיירון שלי יתחמם. עכשיו מה שאני אעשה, אני הולך לקרפטינג, לקח את זה, מים, פה אנחנו עושים את זה ולוקח את הרדסטון. אוקיי, עכשיו בשלב הזה יש לנו פה מערכת רדסטון גדולה יותר. פה בעצם מה שהוא יעשה, הוא ידליק את זה, אבל אם אני אכבד את זה, אז זה ידליק. יאללה, פה, בגלל שזה חסום,
בגלל זה. וזה. טוב, זה יגיע לפה. עכשיו. יש לנו פה את התיבה. אוקיי, אז דבר ראשון, יש לנו פה את הפיסטון הזה. זה נוציא מהשפעה, ככה. זה נעול, בגלל. למה זה? אז בואו נכבה את זה. שנייה, נראה לי שיש לי פה הבאה. לא, זה דמוק. הקומפרטור פה מתפקד. אם נחצוף פה הוא לא יתפקד, וזה גם, ולכפי אחד פה. אני חושב, מה זה? לא ראיתי מה זה. פה מקפיצה כזאת. נחמד. טוב, עכשיו אנחנו צריכים, אנחנו יכולים לשים פה רדסטון, אבל זה לא יהיה עוד. נראה. כן, זה לא... זה ינהל... אם אני אעלה לפה, במילא זה חסום. בגלל זה, אוקיי? סליחה, ואם שמעתם, אני לא הולך לשים פה כי זה לא יהיה. כן, אני יודע שזה זה. פה. איפה הצ'יסטוס? אסור לחצוב פה בלוק. אני חושב. מה אני אמור לעשות פה? שנייה חברים ואני חוזר אליכם. אוקיי, חזרתי אליכם. לא הבנתי כלום. אבא מוריד לנו מובילים. אוקיי, לא שמתי לב. אוקיי. עכשיו אני צריך... סתום, להדליק את זה. סוף סוף. אוקיי. כל כך קרוב היה. באמת, נו.
אוקיי. אוקיי, את הקבוצה הזאת אני אומר לכם אי אפשר. פה יש בלוק אחד שנכנס לו, לעבור לחוב. היי! אני עומד למות. אוקיי, עכשיו יש פה משקיף, על פי מה שאני זוכר, אז צריכים לשים פה עד הסוף, פה רדסטון, לחצוב את זה, הנה, אוקיי, ואני ניצחתי שיחקתי איתו. אוקיי, אז זה היה פרק להיום, מפה מאוד נחמדה, אני אהבתי, מקווה שנהנתם. תנו לייק, סאב ויאללה ביי.